سلام كل انا עכשיו תהיה רציני, איתן. תן לנו, כתבנו סולימאן השאפי בעזה מודיע לנו עכשיו, בזה הרגע צה"ל מפציץ מהאוויר, מהים ומהיבשה. תן לנו עדכון, סולימאן. כן, סולימאן. בשכונת זייתון היום ה9 ללחימה. המטוסים חגים לערב, המסוקים שועטים. הטנקים דוהרים ברחובות, כל הרחובות שוממים והתושבים מתים מפחד. אין מים, אין חשמל, אין מזון ואין קמח לעשות לחם. כל האנשים בלי פרנסה, בלי עבודה, המלחמה, הפיצוצים, העשן וכל עזה נחרבת. סליחה סולימאן, יש לנו עד ראייה עכשיו שהתפוצץ לו כל הבית. מה אתה אומר מחמוד אבו נג'אד? والله עכשיו אני הייתי פה בדרך בזה, שמעתי באחרונה, הלכתי עשיתי שיעור, עשיתי קצת חדרה, ירקות ודגים ובשר, קניתי, פתאום שמעתי בום, טרח, בום בום, ראיתי כל הבית התמוטט. זה אומר שכל המשפחה שלך נהרגו וגם שתי אנשים שלך. לא נהרגו, חלק נפצעו וחלק חצי פצועים קשה. ושתי אנשים שאתה נשאו להם, מה קורה איתם? הם פצועים קל עד אנוש. בסדר גמור, אז שיהיה לכם כל טוב. איזה כל טוב, הבית שלי נחרב והכל על הפנים. אין לנו עבודה, ומה זה הפיצוצים האלה? תראה, F-16 עכשיו הולך לזור פצצה. בום, בום, בום. כל הבית. טרח, בום, ולמה לא? כאן סולימאן השאפי? כאן סולימאן השאפי, חדשות ערוץ 2, ליד הפארק, ברחוב אל-ג'ראח, ב5, 10.